בו בבסרה דף פייחס. אנחנו מתחילים בשורה השמינית מלמעלה, גוף ועומר שמואל. אמרנו בעמוד הקודם ששמואל אומר, הנוטל כלי מן האומן לבקרו. רשב"ם הסביר למעלה מה זה לבקרו. לבדוק אם הוא שלם או לא, אם יש בזה מום. ונאנס בידו. קרה אונס והכלי התקלקל. חייב. למה הוא חייב? יש כאן שתי הסברים בסוגיה. או בגלל שכשהוא לקח את הכלי על מנת לבקרו, הוא קיבל על זה דין לוקח, הוא בעצם קנה כבר את הכלי. או שאנחנו נגיד, כיוון שהוא כל כך נהנה מזה שמאפשרים לו לקנות, כמו שהרשב"ם אומר שמדובר כאן בדבר שתמיד יש לו לקוחות, יש לו שער חריף, המוכר לא מתלהב מכל קונה שבא לקחת את זה. אז להפך, הקונה נהנה שמאפשרים לו לקנות, לכן הוא מקבל על עצמו להיות על זה כמו שויל, שכל הנועה שלו. אז לכן הוא חייב באחריות. והנה מילאו דקייץ דמיה, שהם כבר סגרו וסיכמו ביניהם את המחיר, שהוא יודע את המחיר. אפילו אם הם לא סיכמו ביניהם, ידוע, זה מחיר. דבר כזה מוכרים בסכום עגול של כך וכך. מספר את הגמרא, ההוא גברי דעל לבית טבחי. נכנס לבית המטבחיים. אגבה אטמא דביסרי. הוא הגביע חתיכת בשר. משמע הוא הגיע, הגביע. לבדוק אם היא שמנה או אם היא כחושה, היינו הוא רצה אותה. כשהוא הגביע אותה, בעד הדקו אגבה אטה פרשה. הגיע איזה פרש. גנב, מירמה מיני, לקח ממנו את הבשר, מי הפסיד? עתה לקמי דרבי ימר, חי ואי לשילום את דומר. והנמי לו, דקייץ את דומר, רק אם היה שם מחיר ברור. ההוא גברי דייתי קרא לפום נהרה, הוא הביא דלועים למקום שנקרא פום נהרה. עתו כולה על משוקול, כולם לקחו, התנפלו, הייתה התנפלות. שוקול קרא קרא. אז הוא נבהל, הוא פחד שהוא לא יודע ממי לגבות את הכסף שלו. חשב שלוקחים לו את זה. אמר לו, הרי הם מוקדשים לשמיים. רצה לאסור עליהם את הדלויים. עטו לקמי לרב כהנא, אמר לו, אין אדם מקדיש דבר שאינו שלו. כיוון שהם הגבירו את זה, כפי שאמרנו עד עכשיו, הם נהיו הקונים על זה. ואנה מילאו דקייץ דמיו, שהסכום קצוב, אבל לא קייץ דמיו, ברשות מראי, הוא קמי ושפיר הקדיש. תונו רבונן לוקח ירק מן השוק, הוא בירר והניח, הוא בירר והניח. זאת אומרת, הוא בדק. אנחנו כאן עוסקים באדם חבר, שהוא בא לקנות מעם הארץ, והכלל שלנו אומר, שפירות של עם הארץ הם ספק מוסרים, הם דמי. לעומת זה חבר, שהחזיק, שנכנס תחת ידו פירות, אסור לו להניח מתחת ידו דבר שאינו מתוקן. עכשיו הוא בא לקחת ירק מן השוק, בירר והניח אפילו כל היום כולו, לא קנה ולא נתחייב במעשר. גמר בליבו לקנות אור, הוא הרים איזה חבילה של ירק, הוא החליט שהוא קונה אותה. קנה ונתחייב במעשר. זאת אומרת שאם עכשיו הוא מתחרט, להחזירו אי אפשר. אתה לא יכול להחזיר את זה ככה. שכבר נתחייב במעשר. קנית את זה כשהגבעת והחלטת בלב לקנות, אז נתחייבת במעשר? אז אתה לא יכול להחזיר את זה לא מאוסר. חבר לא מוציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן. ולעשרו אי אפשר שכבר מפחיתן בדמי? מה, תוריד 10% ותחזיר? אתה לא יכול. כי תחזיר פחות 10%. לכן מה אומרים? הכיצד? מעשרו ונותן לו דמי מעשר. תקח 10% מחבילה, תיתן מעשר. ועוד מייסרישן ועוד מייסרוני, אם זה שנה של מייסרוני, ותחזיר את החבילה בחזרה ותפצה את המוכר בסכום של המעשר. עד כאן הברייתא. מתפלאת הגמרא מאוד, עטו משום דגמר בליבו לקנות קנה, מה עושה גמר? החלטה בלב, צריכים פעולת קניין? ונתחייב במעשר, אמר רבו שייה אחרי בירי שמיים מסכינה.
כגון רב ספרה, דקיים בנפשי ודובר אמת בלבבו. הרשב"א מביא את הסיפור שהיה עם רב ספרה. הווה קרי קריאת שמע. רב ספרה קרא, היה באמצע לקרוא קריאת שמע. ואמר ליהו גברי, אהב לי עסקך בכך וכך מאות. תמכור לי את העסקה שלך בכך וכך כסף. עכשיו רב ספרה לא ענה לו. למה הוא לא ענה? כי הוא היה באמצע קריאת שמע. אבל הוא חשב, למה הוא לא עונה? בטח הוא לא רוצה למכור. הוסיף לו על הכסף. הוסיף לו, הוסיף לו. כשרב ספרה גמר קריאת שמע, הוא לא הסכים למכור לו את זה רק במחיר הראשון שהוא הציע. למה? כי כיוון שהוא בליבו גמר להקנות לו, אז הוא קיים בלב שלו דובר אמת בלבבו. לא רצה לקחת יותר. אז אם כן, הסוגיה פה, הברייתא כאן היא, זה מידת חסידות. של ירא שמיים, שפי וליבו שווים. היינו, מה שהוא הכריע בלב, הוא ככה כבר מתנהג בפועל. אז שואל התוספות, אם הוא כבר הכריע בליבו לקנות, איך הוא מתחרה? אומר התוספות, זה מחזיר מדעת המוכר. המוכר מסכים לקבל את הסחורה הזאת, היינו, שלא תהיה עסקה. אבל לעשה הוא צריך לעשות. אומרת המשנה הסיתון, זה מה שאנחנו היום קוראים בעברית, היא סיתונאי. חנווני גדול שקונה הרבה יחד, הוא מוכר לחנוונים קטנים. מאיפה באה המילה סיתון? הרשב"ם אומר שביוונית, אומרים, קוראים לחיטים סיתון. אז כיוון שהוא קונה הרבה חיטים, לכן קוראים לו סיתונאי. אז הסיתון מקנח מידותיו 1 ל-30 יום. בעל הבית 1 ל-12 חודש. אדם שיש לו מידה למדוד דבר לך, שמן, יין, אז תמיד נשאר במידה קצת טיפות. ולפעמים זה נקרא שם בפנים. אז עכשיו המידה נהייתה יותר קטנה. לכן הסיתונאי צריך לקנח פעם בחודש את המידה שלו, כמה שעובר שם הרבה חומר. הוא בעל הבית שאין אצלו הרבה חומר, 1 ל-12 חודש, פעם בשנה. רבון שמעון מגמליאל אומר חילוף הדברים. בדיוק להפך. בעל הבית שיש אצלו מעט סחורה, אז זה נקרש מהר. צריך פעם בחודש לקנח. אבל הסיתון שיש אצלו הרבה סחורה, כל הזמן יש פה זה נכנס ויוצא, זה לא נקרש. אז לכן רק פעם בשנה. חנווני מקנח מידותיו פעמיים בשבת. פעמיים בשבוע צריך לקנח את המידות. ופה כולם מסכימים. למה? מה יש בחנווני שונה? אז אומר הרשב"ם, היות ואמרנו למעלה שחנווני לא צריך להטיף 3 טיפים, אז נשאר לו יותר נוזלים בכלי שלו. לכן פעמיים בשבת. הוא ממחה משקלותיו פעם אחת בשבת. המשקולות שאיתם, שעוד אבנים כאלה שהוא שם אותם על המאזניים, לפי שהם המשקל, הוא צריך לנקות אותם, ממחה אותם פעם בשבוע. הוא מקנח מאזניים על כל משקל ומשקל. בכפות המאזניים, כל משקל שהוא שקל שם דבר לך, כגון בשר, יין ושמן, אז כיוון שזה כף, תמיד נשאר שם קצת נוזל, אז כל פעם שהוא שקל, הוא צריך לקנח את המאזניים. אומר רבון שמעון מגמליאל, במה דברים אמורים בלך? אבל ביבש, כגון פירות, כמון ופלפלים, לא נדבק מאומה. אז כן, אני לא צריך, לא צריך לקנח. עכשיו הלכה חדשה. העיקרון הוא שאם אדם מכר ליטרה, אז הוא צריך להוסיף קצת יותר. הוא לא יכול לתת את זה במדויק. זה חובה, זה דין דאורייתא. עכשיו יש 2 צורות איך להוסיף. יש מקומות שנהגו שבזמן שאתה שוקל את הבשר מול המשקולת, אז תדאג שהקף של הבשר תכריע. היינו שהמשקל לא יהיה מאוזן, אלא הבשר יהיה קצת יותר כבד. הוא יהיה מוכרת טפח. וחייב להכריע לו טפח. כשיש 1/100 יותר, אז זה מכריע טפח. זה הממוצע. אבל יש מקומות שלא נוהגים להוסיף בצורה כזאת. אלא במשקל הם שוקלים שזה יהיה עין בעין, כף כנגד כף. אחרי שגומרים לשקול, הוא מוסיף לו עוד קצת. אז זה הכוונה. אם זה מקום שנוהגים כאן, שהיה שוקל לו עין בעין, נותן לו גירומים. גירומים הכוונה שהוא מוסיף לו את ההכרעה ביד. גירום זה לשון הכרעה.
רשב"א מביא דוגמה, הגרמה בשחיטה של בהמה, זה שהוא מכריע ומטה את הסכין חוץ למקום השחיטה. כמה הוא נותן לו? אחד לעשרה בלח ואחד לעשרים ביבש. הגמרא תבהר, אחד לעשרה, הכוונה אחד חלקי מאה, ונראה בגמרא את הפירוש. אחד לעשרים ביבש, גם הגמרא תבהר. מקום שנהגו למות בדקה, לא ימות בגסה. במקום שלמשל, אדם בא לקנות תבלינים, רוצה לקנות פפריקה, נוהגים למכור את זה בכמויות דקות, היינו 100 גרם, 100 גרם, לא בכמויות גדולות. חשבון נותן דוגמה, קו, לא בשיעה. אז מקום שנהגו למות בדקה, לא ימות בגסה. אם הוא בא לקנות כמות גדולה, שלא ימדוד לו את זה בכלי אחד גדול. ובגסה לא ימות בדקה. למה? כיוון שיש כאן הפסד של הגרמות. הרי על כל מדידה הוא נותן לו קצת תוספת בשביל ההכרעה של המשקל, בשביל ההגרמה. לא ההכרעה של המשקל, התוספת שהוא נותן ביד. אז כשהוא ייתן לו, ימדוד לו כמות גדולה בבת אחת, הוא ייתן לו רק הגרמה אחת, אז הוא מפסיד אותו. בדקה לא ימות בגסה. בגסה לא ימות בדקה. למחוק לא יקדוש. איפה שנוהגים למחוק את המידה, אל תיתן לו בצורה קדושה, בגודש, בצורה מלאה. לקדוש לא ימחוק. הגמרא תבהר שאפילו שהמוכר מוותר או הקונה מוותר, אסור לשנות ממנהג. אם פה מנהג המקום למדוד במידה קדושה, חייבים להביא מידה קדושה. אם המנהג במידה מחוקה, חייבים לתת במידה מחוקה. טוב. מינו הנמילה. אז בהתחלה הגמרא מבינה שמה השאלה מינו הנמילה. מינו הנמילה שחייבים להכריע את המשקל. עומר יש לו כאיש דאמר, קרוא, אבן שלמה וצדק יהיה לך. מה זה המילה וצדק? זה מילה מיותרת, אלא זה בא ללמד, צדק משלך ותן לו. שאת אמרה, יחי אמס איפה. אם אתה אומר שזה חובה דאורייתא, איך כתוב בהמשך? היה שוקל לו עין בעין, נותן לו גירומים. והיא אחראה דאורייתא, איך יעיב לי עין בעין? איך הוא נוהג לתת עין בעין? אלא הרי שבמקום שנהגו. זאת אומרת, יש מקומות שנוהגים להכריע את המשקל, ויש מקומות שנוהגים לתת עין בעין. אבל בשני המקומות חייבים לתת לו תוספת. או בהכרעה, או בגירום. וכי איתמר דריש לא כשסי ואיתמר. היה שוקל לו עין בעין, נותן לו גירומין, מינו הנמילה שבחד צריך להוסיף. הוא אמר, יש לו כשדה אמר קרוא וצדק. צדק משלך ותן לו. וכמה גירומין? הוא אמר, הבא בבעמה מלומרה, אחד מעשרה בליטרה בלח לעשרה ליטרים. במשנה כתוב, אחד לעשרה בלח. אם המשנה הייתה רוצה לומר 10%, הייתה צריכה לומר, אחד מעשרה בלח. למה היא אומרת לעשרה? אז כאילו היא כותבת ככה, אחד מעשרה בליטרה לעשרה ליטרים. היינו אחד חלקי מאה. ולמה התנא לא כתב ישר אחד חלקי מאה? אז אומרים התוספות בצד, כי התנא רוצה לרמוז לך, שבפחות מליטרה לא צריכה לתת תוספת. הסכום, הכמות המינימלית שצריך לתת בתוספת, זה כשאתה בא לקנות ליטרה. טוב, עכשיו הגמרא מבארת את המידת יבש. כתוב במשנה, אחד לעשרה בלח ואחד לעשרים ביבש, היא בוילו, איך היא קמה? האם זה שני קטעים שונים? אחד מעשרה בלח לעשרה דלח, היינו, אחד חלקי מאה. ואחד מ-20 ביבש ל-20 דיבש. ביבש מוסיפים אחד חלקי 400. כיוון שלא נדבק במשקל. אז לכן, לא צריך להחמיר ולתת תוספת גדולה. עוד דילמה, זה משפט אחד. אחד מעשרה למה? לעשרה דלח ולעשרה ול-20 דייבש. זאת אומרת שבלח זה 1 חלקי 100 וביבש זה 1 חלקי 200. תיקו. אומר רב לוי קשה עונשן של מידות יותר מעונשן של הריות. מי שמשנה במידות העונש שלו יותר קשה מהעונש של הריות. מאיפה הוא יודע? שזה נאמר בהן אל. הרשב"א מביא את הפסוק בעריות כתוב, כל אשר יעשה מכל התועבות האל. וזה, במידות, כתוב אלה. דכתיב, הרשב"א מביא את הפסוק, תועבת השם אלוקיך, כל עושה אלה, כל עושה עוול. אז יש תוספת של אות, לא כתוב אל, כתוב אלה,
היי מיותרת. שואלת הגמרא גבי עריות, נעמי הכתיב אלה. הרשב"א מביא את הפסוק, כל אשר יעשה מכל התאבות האלה ונחרטו. עונה הגמרא, האלה, ההי המיותרת שם בעריות, היא לא באה ללמד שזה עונש קשה, אלא היא באה למעט. ההוא למיעוט המידות מקרת. כיוון שבשני המקומות כתוב תועבה, גם במידות כתוב תועבות, וגם בעריות כתוב תועבות. אז הייתי חושב, אם כתוב כל אשר יעשה מכל התאבות האלה ונחרטו, גם אדם שעובר על מידות עובר בעונש קרת. לכן אומרת לך התורה, לא, האלה, דווקא בעריות יש קרת, במידות אין קרת. ואלו מה יוטפיו, אז במה אתה אומר שהן יותר קשות? אם אתה אומר שאין בהן קרת ובעריות יש קרת, אז במה מידות יותר קשות? עונה הגמרא דעתם אפשר בתשובה, ואחר לא אפשר בתשובה. יש כאן תוספות מבהיל רבנו חיים, שאומר שאפילו אם נולד בן ממזר, יש תשובה. כי התורה ביקשה לעשות תשובה, אז הוא עושה תשובה, מה שצריך, אז הוא שב בתשובה. אבל בגזל, איך התורה אומרת לעשות תשובה? להשיב את הגזלה, פה הוא לא יודע ממי גזל, איך הוא ישיב? ואומר רב לוי, קשה גזל אדיוט, יותר מגזל גבוה, שזה יקדים חטא למעילה, וזה יקדים מעילה לחטא. הרשב"א מביא את הפסוק. בגזל אדיוט כתוב, נפש כי תחטא, ומעלה מעל בהשם וכיחש באמיתו. היינו, ברגע שהוא כפר, הוא כבר נקרא חוטא. אבל בהקדש מה כתוב? נפש, כי תמעול מעל וחטאה בשגגה. עד שהוא לא מעל מעל, והוא לא נהנה מן ההקדש, הוא לא נקרא חוטא. ואומר רב לוי, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. הקדוש ברוך הוא ברך ישראל ב-22 אותיות, וכללן בשמונה. בכאן ב-22, מאים בחוקותיי, שם מתחילים הברכות, אז הברכות מתחילות באות א', עד קוממיות, והולך אתכם קוממיות. אז מתחיל באלף, נגמר בת', יש לנו 22 אותיות. כללן בשמונה, מביאים בחוקותיי תימסו, התחיל בו', עד ואת חוקותיי גואלה נפשם, גאלה נפשם. מתחיל בו', נגמר במם, מו' עד מם זה 8 אותיות. ואילו משה רבנו, בפרשת כי תבוא, שזה הברכות והכללות של משה, ברכן ב-8, מכללן ב-22, ברכן ב-8, מ-והיה אם שמוע תשמעו עד לעובדם, מ-וו עד מם, כללן ב-22, מ-והיה אם לא תשמע, מתחיל בו, עד ואין קונה, מתחיל בו, עד סוף האותיות, תחזור בחזרה להתחלה, עד ה', נמצא 22 אותיות. עד כאן, דף פי חטא.